אנחנו מועדון תרבות. אהלן גלית דיסטל אטבריאן, מה שלומך? אהלן. ואהלן ניסים קלדרון, מה שלומך? שלום, שלום. טוב, בעזרתכם, אנחנו תכף ננסה לברר מי באמת, מאיזה צד של המפה הפוליטית שולט בתרבות שלנו. ועוד יום הקולנוע נביא גם את מצעד הסרטים הישראלים הטובים של כל הזמנים, והזמרים שלא מפסיקים לעבוד עד שהם קורסים, אבל קודם שלושה דברים שממש צריך לדעת היום. סערת תיאטרון יפו לא נרגעת. משרד האוצר פרסם היום חוות דעת לפי המנהלי התיאטרון הפרו לכאורה את חוק הנכבה, ולכן ניתן להפחית את התקציב הניתן להם. המנהלים אף יזומנו לשימוע. אנחנו שומרים חוק, והאירוע לדעתנו לא עבר על החוק, וגם בתים לשמור על החוק. אז נשמח לבוא לשימוע. ההחלטה הגיעה בעקבות אירוע תמיכה שהתקיים בשבוע שעבר במשוררת דרין טאטור, והאירוע מחברות הכלא שערכה עינת ויצמן. שרת התרבות מירי רגב, שדרשה לחקור את מנהלי התיאטרון במשטרה, הגיבה בעמוד הפייסבוק שלה על ההחלטה. אני מצפה שאמירותיו של השר כחלון, שפורסמו הבוקר, לא יישארו בגדר כותרות. לא נעסיק יותר דוגמניות במידה אפס, כך הצהירו היום בית האופנה לואי ויטון וחברת קרינג, שמאגדת בתוכה את המותגים קריסטיאן דיור, ג'יוונשי, גוצ'י ועוד שלל מותגי על. אנחנו מקווים שנצליח לעשות שינוי אמיתי בתעשיית האופנה, אמר היום מנכ"ל קרינג. ולזה ג'ניפר לורנס לא ציפתה. אמש בסיום הקרנת סרטה החדש אימא בפסטיבל ונציה, ספגה לורנס יחד עם בן זוגה ובמאי הסרט דארן אהרונובסקי שריקות בוז לצד מחיאות הכפיים. הסיבה? הקהל כנראה פחות התחבר לסרט. המבקרים אגב מאוד אהבו. לילה טוב גלית דיסטל אטבריאן. אהלן. לילה טוב ניסים קלדרון. לילה טוב. יש איזה נושא שמאוד בוער לנו לנסות לברר אותו. אולי בעזרתכם היום סוף סוף נפתור את התעלומה. האם יוצרים ימניים ותרבות ימנית מודרים מהוועדות, ממקומות הכוח? אולי נתחיל דווקא איתך. תראי, יש מאבק בין ימין לשמאל. בעצם צריך להגיד בין מתנגדי הכיבוש לבין תומכי הכיבוש. בכל השדרות של, של החברה הישראלית יש גם מאבק לגבי אינטלקטואלים ולגבי אומנים. מה שקורה, שברוב התחומים של החברה הישראלית, הם תומכי המתנחלות ותומכי הכיבוש מנצחים. כאשר מדובר במשכילים וכאשר מדובר באינטלקטואלים ואומנים, הצד שלי, של מתנגדי הכיבוש, אנחנו מצליחים לכבוש את הלבבות ואת המוחות הרבה יותר. עכשיו, אתה יושב בוועדות. כן, אני יושב בוועדות. ואתה מקבל החלטה למי עכשיו להעביר מימון. העמדה הפוליטית של היוצר משוקללת בהחלטה... לחלוטין לא. אני ישבתי בהרבה מאוד ועדות, מפרס ישראל ומטה. אף פעם לא שקלתי את העמדה הפוליטית. למה? מכיוון שאני בא ממסורת שבה מפרידים בין ההישג הספרותי לבין הדעה הפוליטית, ואנחנו יודעים גם ש... אל ההישג הספרותי אפשר להגיע בכל מיני מקומות. אוקיי, גלית אומרת דברים הפוכים לגמרי. אני קצת בהלם מההקדמה שלך, יקירי, כי הסאבטקסט שלה הוא כזה. זאת אומרת, יש פה שתי ברירות מחדל. או שאנשים עם אמונה פוליטית ימנית פשוט אינם קשירים בשום צורה ואופן לאיזושהי פרץ של יצירתיות, או שבאמת אנחנו לא קיימים סטטיסטית. זאת אומרת, אתה צריך להסביר לי את האנומליה. יש פה אנומליה. רוב העם, לחלוטין ימין, כיבוש לא כיבוש, עזוב, ביבי ומטה, רוב העם. מצד שני, כשאנחנו רואים את היצירות הספרותיות, את מקבלי הפרסים, את האנשים שמקבלים מענקים. יכול להיות שהתפקיד של היוצרים הוא להתנגד למי שנמצא בעמדת כוח, ולא לחזק את מי שנמצא בעמדת כוח? אז אני רוצה קודם כל הדבר הזה ש... יכול להיות שזה המקום לפתוח שאלות ולא... אני באמת מקשיבה למחאה הנוקבת של אביב גפן או whatever, זה לא מחאה נוקבת, זה ילד בן 16 שמסרב להתבגר. זה ספציפית אביב. זה ספציפית אביב. ודוד גרוסמן זה מחאה נוקבת של... דוד גרוסמן זה מחאה נוקבת. אני רוצה לתת לכם את הדוגמה שלי. אני כיוצרת, כסופרת, שהספרים שלה נמכרים לא רע בכלל, ומוערכים מאוד, גם בארץ, למרות שאני מצד של בעד כיבוש, בכל זאת כנראה שיש שם איזשהו כישרון קל, לא כותבת פוליטית בכלל. יחד עם זאת, מהרגע שבו הפכתי, יצאתי מהארון כימנית, מאותו רגע,
כל הספירה הציבורית השתנתה מהקצה לקצה. את אומרת שזה פרסונלי. לך, השאלה אני אומרת יותר יש... מזה. שפה, אבל היצירה עצמה, אם עכשיו יגישו לקרן לקולנוע, או לקרן ספרותית כלשהי, יצירה שהתוכן שלה הוא ימני, אז היצירה הזאת תסבול מאפליה לחלוטין. אני רוצה להגיד, יקרה לי יקירי, אני שמח להיות יקירה, אני אקרא לי יקירתי ואני אומר, יפעת ארליך היא ימנית מאוד, ואמונה אלון היא ימנית מאוד, ואריאל זילבר הוא ימני מאוד, ואמיר בניון הוא ימני מאוד, ויש משוררת מתנחלת בשם בקול סרלואי, שהתקבלה במחיאות כפיים על ידי הקהילה הסיפורית. ניסים, העובדה שיש לך רשימה שמונה עשרה אנשים, יותר מזה אני לא צריכה להוסיף הכל. גברתי, הדיבורים על כך שמפלים את מישהו, כולל אותך, בגלל דעותיהם, הם אבל פשוט... אבל אז אני אומרת שהשבוע, אני עברתי... הפכו עליה רעיון שלהם שהיא נתנה בגלי צהל, בגלל הדעות שאת אומרת שסיבלו אותך. אני אגיד לך ככה, אני יושבת בצד של המיקרופון, אוקיי? והיה רעיון מול אחת מהנציגות של תיאטרון יפו. ואז היא שואלת אותי, אבל מי את? ואני עונה לה, גלית, ושמה נקודה. לא רציתי להיכנס לזה, זה קורה בכל רעיון, בכל רעיון אד הומינם, אבל מי את? לא בא לי להגיד לה על הרשימה המקוצרת מפרס ספיר, לא בא לי להגיד לה על זה שנכנסתי... ובכל זאת אמרת, כי על זה הדיון. ואז היא אומרת לי, מה כתבת? מי את בכלל? אז היא סתומה, למה זה מסעיר אותך? אז אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. כי אני בן אדם, כפי שאת כבר רואה, בן אדם אימפולסיבי, אבל לא שקרן. אז כשהיא שאלה אותי, אבל מי את? אמרתי לה, אני סופרת, שני פרסי ספיר. לא אמרתי במסגרת ספיר, כי קיבלתי ברשימה המקוצרת פרס של 40,000 שקל, ולספר הביקורים פרס תליחה של מפעל הפיס, לא אמרתי את זה. ולדברים האלה הגיבו... מאותו רגע ברק רביד מציית, שזה לא היה קורה אם לא הייתי אימנתית, הוא גם כותב את זה בציוד שלו, מערוץ 10, הוא כותב. אם זה לא היה תוכנית של הראל סגל, וכדי שתראו כמה הימין משקר לכם, לא הייתי נתפל לזה. אבל ניסים יכול להגיד, זה לא קשור לוועדות שאני יושב בהם. אני אגיד דבר נוסף, היא סותרת את עצמה במו פיה. למה? מכיוון שכאשר מדובר בפרס ספיר, היא קיבלה את המועמדות, והיא קיבלה את הפרס, והיא קיבלה את הכסף, והיא קיבלה את הכבוד. כאשר מדובר היה בוויכוח פוליטי, מישהו אמר שטות, ואני חושב שהוא אמר שטות, אבל זה לא נגע לכבוד הספרותי, וזה לא נגע להערכה הספרותית. במו פיה היא אומרת את זה. כשלינוי בר גפן מצייצת, היא סופרת מוכשרת מאוד, אבל היא מנובלת, מנובלת בגלל דעותיה. תקשיבי. זו לא רדיפה. תקשיבי. כשאני יושבת פה עם שתי שקיות תחת העיניים, אחרי שלושה ימים של בכי, על השטות הזאת, ברגע שאני נאו-נאצית, ברגע שאני מתעללת במזרחיות שלי, ברגע שאני מסעודה מסדרות, או בהמה פרחה מתלהמת בכותרת של הארץ, מי רוצה לקנות את הספרים שלי? תקשיבי. יש פה רדיפה, ואתה לא הוגן. הרדיפה שלה. אתה לא הוגן, שאתה לא מוכן לעצור. והסילוף של השיר שלה, הוא בדיוק ברמה הזאת. כאן יש טיעון קצת ציני. והוא יושב בוועדות, והוא מחליט. אבל את יודעת שהם לא כמוך. אתה לא אומנים בישראל. אלה אנשים שיפרו את העתיד שלכם. וגם אלה אנשים, אני בוועדות. אני אשפוט בוודאי. יש? באמת? אותך. כשישבתי בוועדת פרס ספיר, אני רוצה לספר לכם סיפור שלי. אנחנו שאלה אחרונה. אני חייבת לשאול אותך שאלה אחרונה, אוקיי? בפועל, האומן המושמע ביותר בארץ הוא אייל גולן. ליכודניק מובהק, חרג ממנהגו שבוע שעבר, הלך להופיע בחתונה, החתונה של דוד ביטן, של בן או בת של דוד ביטן. יש לזה תמיכה מכל כך הרבה מקומות של אומנות שהם לא פרס ספיר, והם לא הארץ, והם לא גלי צהל. למה אלה כל כך חשובים? אני אגיד לך למה. בגלל שאלה, שהיד שמנענת את ההריסה, והיד שמנענת את ההריסה היא לחלוטין לבנה. איזה הריסה מנענת? ההריסה של התודעה, ההריסה של התודעה. אבל זה לא משפיע. את חושבת ששיר עבר נו. את שואלת שאלה, והוא עונה. רגע, תעני. אנחנו עברנו מעצמא ללבנים, שימו לב. שאין יד שמנענת את ההריסה, מה שאת אומרת לי, זה שהכוח של ערוץ 2, של עיתון הארץ, של ידיעות אחרונות, של ערוץ 10, של גלי צהל ברובו, בטל ב-60. זאת אומרת, אין להם כוח לכינון תודעה של קהל. במבחן התוצאה זה נכון. במבחן התוצאה. במבחן התוצאה זה נכון, תראי מי יושב. אני אסביר לך גם למה שיפה. בעמדות הכוח האמיתיות. אני אחדד אותך. מי שיושב בעמדות הכוח האמיתיות, זהו. האנשים שיושבים בוועדות. האנשים שמחליטים... אני חושבת שעמדת הכוח האמיתיים במדינה הזאת זה היה בולה. אנשים שיושבים בוועדות, אנשים שיושבים על תקציבים, אנשים שיחליטו איזה סרט כן יקבל מענק, הוא. איזה סרט לא יקבל מענק, הוא. איזה מחזה כן יעלה, הוא. אנחנו חייבים להגיד לכם תודה. זאת המלחמה האמיתית של מירי רגב. זה היה מרתק, לדעתי, אחד הדיונים המעניינים שהיו לנו כאן. לילה טוב. תודה לכם.
היום הוא יום הקולנוע הישראלי, אז עשינו כבוד. פנינו לעשרה מבקרים ומבקרות קולנוע שדרגו עבורנו את עשרת הסרטים הישראלים הטובים בכל הזמנים, לדעתם. הרשימה די מגוונת באופן מפתיע. נכון. היא גם מבחינת יוצרים, גם מבחינת תקופות. מעניין כמה מהסרטים ברשימה אתם ראיתם, נשמח לשמוע בפייסבוק שלנו. בואו נראה את מצעד הסרטים הישראלים שאסור לכם לפספס. במקום העשירי, אפס ביחסי אנוש. עושה שאני סחוב לך את התיק? זה לא יעזור. כבד לי בנשמה. הקומדיה הצבאית של טליה לוי הפכה מהר מאוד לקל שלא מעט מבקרים ישבו אותה לקודש הקודשים, גבעת חלפון. במקום התשיעי, תעלת בלאומליך. אפרים קישון בסטירה פוליטית שהייתה מועמדת לפרס גלובוס הזהב, על עיריית חלם בה אף אחד לא מוכן להודות שאין לו מושג מהעין צצה, תעלה באמצע תל אביב. במקום השמיני, אור. חשבתי שהפסקת. איך בדיוק? סרטה העלילתי הראשון של הבמאית קרן ידעיה על אם וביתה שעוסקות בזנות בגילומן של רונית אלקבץ ודנה איבגי. במקום השביעי, ולצים בשיר. ארי פולמן חוזר לטראומה ממלחמת לבנון הראשונה בסרט אנימציה מרהיב שזכה בפרס גלובוס הזהב לסרט הזר. במקום השישי, בופור, עוד סרט מימי מלחמת לבנון הראשונה. הסרט של יוסף סידר מבוסס על ספרו של רון לשם והיה מועמד לאוסקר בקטגוריית הסרט הזר. במקום החמישי, עטש צימאון. סרט הביקורים של הבמאי תאופיק אבו וייל הוא יצירה ויזואלית מרשימה על משפחה ערבית ישראלית שמחליטה למרוד באב המשפחה הנוקשה והאלים. במקום הרביעי, החיים על פי אגפה. הסרט מתאר ערב בפאב תל אביבי, דרכו משתקף את המציאות הישראלית הקשה של שנות ה-90 בימי האינטיפאדה הראשונה. במקום השלישי, הערת שוליים. פרופסור סקולניק? מזל טוב. סרטו השני של יוסף סידר שנכנס לרשימה על סיפורם האנושי והנוגע ללב של אב ובנו חוקרי תלמוד, שהיחסים ביניהם נקלעים למאבק אגו וכבוד. הסרט היה מועמד לפרס האוסקר עבור הסרט הזר. במקום השני, גט, המשפט של ויויאן אמסלם. היית רוצה לתת לאישה הזו גט? לא, כבוד הרב. סרטה האחרון של רונית אלקבץ מתרחש כולו בבית דין רבני ועוקב אחרי ויויאן אמסלם, אישה מנסה להתגרש מבעלה ללא הצלחה. שנה אחרי שנה היא חוזרת לאותו בית משפט וחייה הופכים למחזה קפקאי. ובמקום הראשון, אבנטי פופולו. מה שהתחיל כפרויקט סטודנטים הפך לאבן דרך משמעותית בקולנוע הישראלי. הסרט מציג את הסכסוך הערבי-ישראלי מנקודת מבטם של שני חיילים מצריים שהולכים לאיבוד במדבר סיני בתום מלחמת ששת הימים. מה מקשקש? הוא התבלבל בתפקידים. טוב, אני רציתי שנסיים את התוכנית בשיר של אבנטי פופולו, אבל נראה, עוד לא זרמתי איתי. נראה. אני עוד פנויה לשכנוע. טוב, התמונה המדהימה הזו, שימו לב. משמאל, הבמאי והשחקן מוחמד בקרי, ומימין, השחקן עמוס לוי, זיכרונו לברכה. ותמונה הזו היא חלק מתערוכת צילומים חדשה, מחווה לאומנים שאיבדנו, למחלת הסרטן. לילה טוב למוחמד. שלום. מה שלומך? אלחמדולילה. ולמירה שורי? אהלן. יוזמת והוגה של התערוכה? היזמת של התערוכה, כן. רעיון בדרכי ובהפקת משה אברמו ומדהים. מפיק שחבר אליי באהבה גדולה ולקח את זה. אני באתי עם הרעיון האומנותי ואמרתי, בוא נראה לאן זה מתקדם. מה, לא קמים בבוקר עם רעיון כזה. נכון, נכון. יש לזה בטח שורש, בסיס, משהו הביא לזה. לגמרי. לצערי, דוד שלי נפטר ממחלת הסרטן בהוספיס האונקולוגי, שלמה זכרו לברכה. הוא שהה שם בערך חודשיים וחצי, והמקום הזה נכנס לי ללב. ביום שזה קרה, יש שם מנהג שהם תולים פרפר על המשקוף של דלת של כל חולה שעוזב אותנו, ויש בזה משהו גם נורא כזה. ובאותו רגע לא הרגשתי שאני חייבת לעשות משהו אומנותי, יצירתי עבור המקום הזה. עכשיו, כאילו, סיימתי בדיוק בצבי. אני בכלל, הרעיון הראשון שלי היה להרים הצגה, מה היה קורה עם כל הכוכבים הגדולים האלה שנפטרו מסרטן, היו נפגשים על במה אחת בגן עדן. ואז החלטתי ללכת על תערוכה, כי זה תמיד נשאר, זה תמיד... והחלטתי לחקור את כל הנושא הזה של האייקונים הגדולים שנפטרו מסרטן. איזה סוג סרטן, מתי זה קרה, וככה נוצרו להם התמונות והמוזות. אז
מוחמד, אתה בעצם נכנסת לנעליים של עמוס. אתה ועמוס הייתם חברים. איך זה היה להיכנס לנעליים שלו? הייתה תקופה מסוימת שהיינו חברים, אחר כך ניתקנו, ואחר כך שוב עבדנו ביחד אחרי המון שנים, בסדרה האחרונה שהוא השתתף, באדמה. ונתבקשתי ונעניתי. כשאתה אומר שאתם ניתקתם את הקשר, זה היה בסביב תקופה שהרבה אנשים ניתקו איתך את הקשר? לא, לא, ניתקנו הרבה לפני, זאת אומרת... עמוס הפסיק לדבר איתי אחרי שעשיתי את ג'נין ג'נין, ואני לא הבנתי את זה, ולקח לי הרבה זמן להבין את זה, ואז אני ניגשתי אליו, ולא ידעתי שהוא חולה. אמרתי לו, עמוס, אתה כועס עליי משהו? אמר לי, לא, חביבי, אתה אהובי. התחבקנו ועשינו את הסדרה ביחד. התחבקתם, הדלקתם סיגריה? כמובן, כמובן. אני לא ידעתי שהוא חולה, אנחנו, בזמן שעבדנו, אנחנו שנינו משחקים אב שקול, כל אחד. ושנינו חברים. וחשבתי שזה מהתפקיד, שהוא מדוכא. אני לא ידעתי ש... אבל הרגשתי משהו. שאלתי אותו, מה קורה, עמוס? הוא אומר, לא, לא, הוא לא סיפר. יש משהו קצת אירוני בפריים שאני רואה מולי עכשיו, שזה שני גברים מסוכסים עם סיגריה בתערוכה שהיא בעצם מנסה להציל אנשים מהנזקים של זה? נכון, זה דווקא מה שבא להגיד. נורא ניסינו באמת לא ליצור את את הרתיעה הזאת מהמחלה, וגם זה קטע, כי רוב השחקנים הגברים שבתערוכה, כמו ג'ון ווין, זה כולם גברים, נורא קשוחים, אנשי סיגריות. ודווקא לא רצינו להפריד את זה, כי זה לא הסיבה היחידה שבגללה נפטרים מהמחלה הארורה הזאת, המגפה הזאת, אבל דווקא לקרב את זה כמה שיותר in your face, וליצור את הדבר הכי אותנטי בלי להתייפייף. הנה גם ליאור מילר שם עם ז'אק ברל. היה פה קודם דיון מאוד סוער, אני לא יודעת אם ראיתם. שמענו. כן, שמעתם. אני לא שמעתי. בשאלה האם תרבות בישראל אוטומטית מוטה לחלק השמאלי של המפה. אתה פעם היית מאוד מעורב פוליטית, והיום אתה אומר שזה די, כבר מאחוריך, אתה לא מתעסק יותר עם פוליטיקה ישראלית? אני לא השתניתי, ישראל השתנתה. ישראל השתנתה, אנחנו באמת לא רואים אותך כמו שראינו אותך פעם על המסך. מחרימים אותי. אז בעצם החברה שלנו לא יכולה לקבל אף דעה קיצונית מאף כיוון. החברה שלכם מסכנה, ממש. למה שלכם? היא לא שלך גם? לא, זה לא שלי, זה לא החברה שלי. החברה שלי זה החברה הפלסטינית. אני חי בישראל. אני מעורה בתרבות, הייתי. אבל דחו אותי ו... והתייאשת מאיתנו? לא. לא, אני לא יכול... אם יש קולות שאנשים יכולים אולי לשמוע, זה מאנשים... אני לא מתייאש מכם, מותק. אני, עובדה שאני כאן. אני לא מתייאש מכם, אני מתייאש מזה שאתם הולכים בתלם ומתקרנפים ולא עושים כלום. חבל, חבל, חבל על התרבות וחבל עליי וחבל עלינו, כולנו. טוב, אנחנו במועדון תרבות מנסים. גם להגיד דברים. כן, אני רואה שניסיתם, אפילו שברחתי, החזרתם אותי. אתה תהיה אצלנו, מוחמד. טוב, אז מתי התערוכה ואיפה אפשר לראות? היא קורית במוצאי שבת, בתשיעי לתשיעי, בגלריה שנקראת אדישן. זה יותר חנות קונספט. עד יום שני. אתם מוזמנים להגיע. תודה רבה. אנחנו נהיה שם, הם מוכנים להיות שם. הוא לא יברח הפעם, הוא לא יברח. ביי, לילה טוב, תודה רבה. תודה רבה לכם. לילה טוב, אבי קקון, מבקר המוזיקה של מאקו. אפשר אבל כבר להגיד אבי קקון, חבר, חבר צוות, מועדון תרבות. ברור, זהו, נכון, הכי טוב כבר, מה, אני משלכם, עזבי מאקו עכשיו. תודה רבה. אתה יכול לדבר איתנו היום על הזמרים שמופיעים כל יום, כל היום, ולפעמים גם אם זה עולה להם בבריאות. לגמרי. אני אגיד לך למה זה עלה הסיפור הזה, וגם כתבתי על זה. לפני שבועיים עדן בן זקן בהופעה באילת, במופע באילת, אחרי חצי שעה של הופעה, האורות, באמצע השיר של מלכת השושנים, חבים את האורות. מה, למה? מעריתי לו עם הקורא, ילדה התמוטטה. היא עשתה סימן ללירון המנהל שלה, הוא ישר הבין שקורה איתה משהו, לקחו אותה מהמקום... תשישות? כן, כן, תביני, אני צריכה להבין שזמרים היום, לא כולם מייל גולן ושרית חדד, בואו נתחיל ככה. מייל גולן ושרית חדד הם מהזמרים היחידים שלא מפסיקים להצליח ולהופיע.
עדן בן זקן, ליאור נרקיס, קובי פרץ, כל הזמרים הצעירים של היום, עומר אדם, הם כולם זמרים של תקופה מסוימת, זמן מסוים, והם יודעים שיום אחרי המוזיקה, מה הם יעשו, הם לא יודעים מה הם יעשו. זה כמו כדורגלנים, הם צריכים למקסם את השכמה שנים. ממש ככה, לעשות כמה שיותר כסף, הם רוצים כמה שיותר לגלגל כסף, ותבינו שהם מגלגלים עון עתק, אי אפשר לרחם על האנשים האלה. הם מגלגלים בין 40 ל-70 אלף שקל בערב להופעה אחת, והם עושים 2-3 הופעות ביום, אז הם יכולים להגיע ל-150 אלף שקל בערב. אומנים פשוטים. קחי את מושיק אפי. עשה און עתק, אחרי שהוא הוציא את חלום מתוק, אתם זוכרים, שלומי סרנגה, הוא עשה ארגזים של כסף, והוא בזבז, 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 בזבז. היום כמעט לא נשאר לו כלום, כי הוא בזבז, בזבז, כי הוא גם לא ראה את האגורה הלבנה ליום שחור. אז ממה מתקיים אדם כזה? כמו מושיק היום, יש לו מספיק שתי הופעות בחודש, 60-70 אלף שקל הוא מרוויח בחודש, זה מספיק. אבל קשה לו לחיות עם זה. בוא נדבר רגע על שרית חדד. לך זה מלא כסף להם, זה לא מלא כסף. שרית חדד, קחי שרית חדד. היא עכשיו בהיריון, לא מפסיקה להופיע, ושימי לב, היא יודעת הרי מתי, יש לה תאריך גם למתי היא תלד. אחרי הלידה, פחות מחודש, היא כבר יש לה הופעות. למה? אני חושב, בקטע של שרית חדד זה לא כסף, כי שרית מיליארדרית, היא עשירה מאוד. אני חושב שזה יותר האיום של עדן בן זקן הצעירה שבאה ונתנה סיי. אבל אתה אומר שעדן בן זקן היא זמרת של תקופה. אולי, לא בטוח. אי אפשר לדעת. נכון, עכשיו היא זמרת של תקופה, אבל אי אפשר לדעת מה יהיה איתה. לא כולם, אמרתי עד היום אף אחד לא עשה. אין מקום לשתי נשים. לא, אין היום, למה שתי נשים? אין היום לשני זמרים מקום. כמו אייל גולן, תראי לי זמר אחד בארץ, כמו אייל גולן. בסדר גודל, לא מדברת לך על שלומי שבת, שלמה ארצי, שזה לבל אחר. תני לי זמר אחד בסדר גודל של אייל גולן, בלבר המוזיקה הים תיכוני, לא תמצאי דבר כזה. אייל גולן לא מופיע היום בחתונות. חוץ מדוד ביטן. דוד ביטן, בהחלט. בוא נחריג. כשדוד ביטן מבקש, צריך להגיד כן. אתם יודעים, בכל זאת, יושב ראש הקואליציה, והוא גם כוכב חדש בז'אנר, בשוק של המדינה שלנו. ואבי, בסוף... הם מיליארדרים. מסקנה. הם חיים דבש, בריכה בבית, מכונית ג'יפ, החיים שלהם תותים. לחנן בן ארי, אגב, תותים עוד אין בריכה בבית. תראי, הוא עושה כסף עכשיו. חנן בן ארי, אבל הוא לא עושה כמו ים תיכוני, כי בואו נדבר תכלס. כי לא מזמין אותה לחתונות. בדיוק. למרות שמראים שעברי לידר ועידן רייכה וכולם לוקחים הרבה מאוד כסף לא פה. אנחנו נפגשים אחרי המצעדים השנתיים לסיכום מי, מה, איך, למה. בטח, יש כבר סיכום בעזרת השם. תודה, אבי. תודה, בנות. רגע לפני שנצא להפסקה, אנחנו מזכירות לכם להיכנס לאתר של כאן ג' להצביע במצעד השנתי, מישהו מכם יזכה בשנה של הופעות בזאפה. שנה. שנה. שלמה. תכף אנחנו נדבר על דור היוטיוברים שנחשף בסרט חדש ויפה ומרגש, כבר חוזרות. התוכנית משודרת בחסות. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. טיול אחרי צבא, ראשון, אחרי חדשות הערב. מה גבר יכול לעשות בקלות ואישה בחיים לא תעשה? להטריד מינית? מה יכולה אישה לעשות שגבר לא יכול? לעשות רוורס באיילון. וואו, המצטבר הפאנל הזה מרוויח איזה 90% פחות. האמת שדווקא בתוכנית הזו אני מרוויחה בול כמו אטינגר. אטינגר לא איתנו היום. בדיוק. עד כאן, מחר ב-10, כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. השבוע בקרפול קריוקי אני כל כך שמח לארח זמר ענק עם שירים מופלאים. ואת משגעת במבטך. קרפול קריוקי, ישי לוי. קרפול קריוקי, שני ב-10. המצעד הישראלי השנתי, תשמ"ח, ארץ חדשה, במקום ה-30. ה-30? רוצים להבטיח שהשיר שלכם יגיע רחוק? השנה זה בידיים שלכם. ייכנסו עכשיו לאתר, דרגו את השיר האהוב עליכם במצעד, ותוכלו לזכות בחופשות זוגיות ובשנה של הופעות חיות. המצעד הישראלי השנתי של כאן ג', המצעד הרשמי של ישראל, כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. לילה טוב, הילד, על בנדה. שמגניב. במאית הסרט החדר שלי, את עקבת במשך שנים
אחרי יומנים אישיים מצולמים של בני נוער יוטיוברים, כאילו ביוטיוב, והרכבת מהם יצירה אחת יפה, שכולה סיפור של התבגרות. בואי רגע נראה קטע מהסרט. I don't know how many calories I'm meant to eat. I mean, it used to be 2,000 for a woman. I'm not a woman. Okay, 1,800 for a teenager. I'm smaller than that. I can cook my own food, etc., etc., but that doesn't mean that I have... That doesn't mean I would be able to make myself healthy. There isn't a chance in the world. If you left me to it, I'd die. אנחנו רגילים לומר על הדור הזה שהוא דור של מסכים ומתעסק בבוהה במסך, ומתוך הסרט עולה תמונה של ילדים מורכבים, רגישים, יודעים לבטא את עצמם, גם די ברורים בעמדה שלהם. זה מאוד מפתיע. זה... אני לא חושב... רציתי להגיד, זה גם הפתיע אותי, אבל אני לא חושב שזה הפתיע אותי. אני כבר הרבה מאוד שנים שוחה בתוך יוטיוב ונורא נורא... מרותקת לדברים פרטיים כאלה, ליומנים ביוטיוב, ושם גיליתי כמה תקשורת בהירה ויפה ומעניינת ובאמת נורא רפלקסיבית ומתפתחת, מפותחת, יש כאילו להרבה בני נוער. אני חושבת שזה מפתיע, כי זה לאו דווקא מתוקשר החוצה. מי הילדים האלה שמצאת בעצם? אלה שישה ילדים בסרט, הם לא קשורים אחד לשני, כל אחד יש לו ערוץ משלו בארץ אחרת. ואף אחד מהם לא ישראלי. אף אחד מהם לא ישראלי. למה? במקרה. חיפשנו, בסופו של דבר, בהתחלה חיפשנו, הגדרנו שאנחנו מחפשים אנשים מדוברי ספרדית, רוסית, אנגלית, צרפתית ועברית. רציתי לעשות משהו נורא מגוון. בסופו של דבר, מה שהוביל אותנו לא היה המוצא או השפה, אלא הנושא, האוניברסליות שלו, היכולת להזדהות איתו. ונבחרו הילדים האלה, שמשתמשים במצלמה כיומן ולא כבמה. בואי נראה באמת עוד רגע כזה, מהסרט. Hey, okay. Yeah. My dad is a very pretty lady. So... I thought you don't have to be a lady to put makeup on. That's true, sorry. את מסתכלת עליהם, זה מרגיש לי שאת קצת כאילו, כאילו את מסתכלת על הילדים שלך בערגה וכמיהה. וואי, אני כל כך, אני באמת מרגישה ש... התחברת? את פגשת את הילדים האלה? פגשתי אחד מהם. את מי? את ליאם, בתחילת הסרט הוא לידיה. ליאם הגיע לבחורה בדוק אביב, וזה היה פעם ראשונה שפגשתי אחד מהם בלייב, וגם שהוא ראה את החומרים שלו בסרט, על מסך, וזכה לדבר עם הקהל, זאת הייתה חוויה כאילו... סופר מרגשת לכולם. בעצם עולה מהצפייה בסרט שהם לא לגמרי מבינים את רמת הפומביות של זה. ליאם, למשל, כשההורים שלו מוצאים את ערוץ היוטיוב שלו ומספר על זה לחברים, הקומנט הוא, אוי, מה, הם לא מבינים שזה פרטי? כן. כי אני חושבת שאפילו שזה כאילו ציבורי, עדיין גם מספרי הצפיות והעוקבים אחרי הילדים האלה מאוד מאוד נמוכים, זה מקסימום מאות אנשים. יש מיליארדי צופים ומשתמשים ביוטיוב. אז עדיין הם בתחושה שהם באיזושהי פינה נידחת פרטית בתוך הרשת, אז כשאימא מגיעה לשם זה כן מפתיע, היא כן כאילו... לא עלה בדעתו שאימא יכולה לחפש את השם שלו בגוגל. הם נותנים את כל הנשמה שלהם למקום הזה, בעצם לרשת, אבל הם לא מבינים את העוצמה. אני חושבת, כאילו חורה לי שאתם אומרות, הם לא מבינים. הם מבינים משהו אחר. הם כאילו... כן, אולי אנחנו לא מבינות. כן, לא יודעת, כי זה המרחב שלהם. המרחב ש... בעיניי זה המרחב שלהם יותר משהו המרחב שלי. אני מסתכלת עליהם. ולהם יש שם חיים שלמים של תקשורת דו-כיוונית, לא חד-כיוונית. אנחנו צופים. שאלה היא, האם בנתניה זה היה קורה? כן, יש לנו שאלה על הקעקוע שלך ברגל. אתה רואה? הנה הקעקוע ברגע. וואי, איזה מגניב. לראשונה בטלוויזיה. למה עשית בעצם קעקוע של העיר? חייתי הרבה מאוד שנים לא בארץ, ובבגרותי, והנעורים שלי בנתניה, הם לא היו מדהימים. לא מאוד אהבתי את העיר, לא היו לי הרבה חברים. וכשעזבתי את הארץ, וכשהייתי בפרפורי, אולי אני אחזור, אולי אני זה, כל פעם שהייתי מבקרת בעיר, הייתי מרגישה שאני בתחנה המרכזית, שאני נרגעת. וזה הפתיע אותי מאוד להבין שאני מחוברת למקום
בצורה שלא קשורה לשליליות או החיוביות של החוויות שם. נשמע לי כמו יומן מעולה ליוטיוב. צריכה לעשות את זה. תודה רבה, איילת. תודה. היה כיף. רק חשוב לי להגיד שאפשר למצוא את הסרט. ב-VOD של ערוץ 8. בדיוק. וכדאי. תודה. טוב, אנחנו נהיה כאן שוב מחר, ב-11:30. טוב. מחר באים איזה גברים. שני גברים. גם גל תורן, וגם פבלו רוזנברג, וגם לאה שבת באה, וגם חגי אוזן יהיה פה עם דעה מעניינת על המצעדים השנתיים. מלא תרבות. מחר. לילה טוב. לילה טוב.